זה אוזניות אלחוטיות שקיבלתי של מונסטר. האוזנייה הימנית לא עובדת כרגע, או שיש לה בעיה עם הבלוטוס או שיש לה בעיה עם הסוללה. לא כל כך ברור לי. ניסיתי כל מיני שיטות, פירוק של הסוללה, מכשירים שונים, חיבור, ניתוק, עדיין לא עוזר כלום. האוזניות לא מחוברות כרגע למחשב ואין להם פיירינג. בשביל לעשות פייר אני פותח את הקופסה ומוסיף device, Bluetooth device. דן. כרגע ניתן לראות שהם נאספו למחשב. יש להם מיקרופון ואודיו. ניתן לראות גם שיש להם 100% של סוללה. אם אני אסגור את הקופסה, מיד הן מתנתקות מהמחשב. אם אני מוצא אוזנייה שמאלית וסוגר את הקופסה, ניתן לראות שאוזניות עדיין מחוברות ואני יכול להשתמש רק באוזניה אחת, אוזניה שמאלית. עכשיו נעשה אותה בדיקה לאוזניה הימנית. אני פותח את הקופסה, מחזיר את האוזניה השמאלית, מוצא אוזניה הימנית. עדיין ניתן לראות שאוזניות מחוברות למחשב, וברגע שאני סוגר את הקופסה, האוזניות מתנתקות מהמחשב. כרגע האוזניה הימנית היא לא מחוברת לשום דבר, לא ניתן להשתמש בה, לא יש שם סאונד. ושוב פעם, אם אני אפתח את הקופסה, אוזניות מתחברות. אז זה בעצם הוכחה לזה שאוזניה הימנית לא תקינה, כמו שאמרתי, או שזה בלוטוס או שזה סוללה שלה לא ניתנת עד הסוף.